מסך ועוד מסך ועוד מסך. אין הורה שלא מכיר את זה ולא רב עם הילדים על זה. דמיינו שהייתם יכולים להפוך את זמן המסך שלהם לזמן איכות, זמן של למידה והתפתחות. אז מהיום זה אפשרי. הכירו את המג'יק טאץ' מבית רוגב. מסגרת חכמה שהופכת את מסך הטלוויזיה או המחשב שלהם למסך מגע חכם ואינטראקטיבי. תוך כדי משחק מענה עם מגוון לומדות ואפליקציות, הם יתקדמו בלימודים, ירכשו ידע ויכולות ויפתחו כישורים מוטוריים, מחשבתיים ויצירתיים. את המג'יק טאץ' כל אחד יכול להרכיב בקלות תוך מספר דקות. מחברים את הצלעות, מצמידים עם סרט הדבקה אל המסך וזהו. רוצים להפוך את הילדים שלכם לאיינשטיינים קטנים? לראות אותם נהנים ומתלהבים בזמן שהם גם לומדים ומתפתחים? הזמינו עכשיו את המג'יק טאץ' והפכו את זמן המסך שלהם לזמן איכות מענה ומפתח. מג'יק טאץ', הופכים זמן מסך לזמן איכות. לפרטים חפשו בגוגל רוגב מחשבים.